שלום לכולם, אני אלמד אתכם איך להתקין GTA San Andreas עוד קופי. כן, זה אמא שלי חופרת לי. טוב, אז איך להתקין? דבר ראשון, אתם צריכים להוריד מה שהבאתם בספרייצ'ר, מה שאני לא אומרת מה זה. טוב, אז נכנסים אחרי שהורדתם, יש לכם דקה. עכשיו, יש לכם את זה, אתם מחלצים איפשהו בתיקייה. אני חלצתי תיקייה, טוב, אז לוחצים על סטאפ, וכמובן אני מלמד לכם איך לעשות את זה באנגלית ולא ברוסית, כי זה עוד קופי, חברה של רוסים, תחכים. אפליקם איזה תחצו על כן, כי זה פתח, לכם זה לא יראה בטח. אישור, פה תבחרו בשני, חשוב. אוקיי, מחכים, אני אעצור את הסרטון. אוקיי, אחרי שהתקנו, אנחנו רואים את אני חושב את המטרה. טוב, אנחנו רואים את ה-GTA, ההוט קופי. ומה? הוא באנגלית. טוב. אז מה שנעשה, פשוט נכנסים, נכון. איך מורידים את הרשת? אוקיי. נכנסים לאינטרנט שהפעלתי, וכותבים למעלה, בשם כותב. תכתבו סתם. מקף. טוב. אחר כך לוחצים על San Andreas multiplayer mode for Grand Theft Auto GTA San. כן, זה פותח לכם את האתר הזה. ברשימה בצד, כנסו לדאונלוד. עכשיו זה פותח לכם את הרשימה הזאת. תורידו את הגרסה הכי חדשה שזה Sam.0.3D.R2 ל-17/2/2012. כן, אחרי שהורדנו את זה, פשוט סייב, שאומרים, זה מוריד לי. זה אמור להוריד בכמה שניות, אם אני יודע. כן, כמה שניות. אוקיי, והנה זה הוריד לי את הסרטון. יש לי את זה, בוא נפיל, כן. יאללה, היי, פה מוכרים את איפה הוא נמצא, אני מוכר של מגולן ספיב, רוגה פייל והוט קופי ואישור בלי בוא תקלו. אני אגיד אני אבחר בקול לא טוב. אוי, מה עשיתי? טוב, אני צריך למחוק את זה. דקה, פשוט שלא יפריע לי. זה הקלטה, תוכנית, אם זה פה בכלל. טוב, לא נורא. טוב, בוא נפעיל את זה עוד פעם. במקום לא טוב, כאן לא יוצא לכם פשוט. אני לא יודע למה קודם נתן, אבל פשוט מחשב, סי, פרוגרם, עוד קופי ואישור אינסטנט מוריד לכם ופיניש. כן, עכשיו לכו לתיקייה של ה-GTA. אני, אין לי כוח, אז אני אפתח בזה, שם את זה פה. שמתי את זה פה, מי שלא שם לב, הנה פה. ואז מפעילים את זה. כן. אז פה אני אעשה מדריך. מה לעשות פה? פה נשם, אני אקח בליסטר בננה. שבפי דקה. פה מוסיפים שרת. אני כבר בודק איזה שרת או משהו,
אני יכול לשים. שווה. טוב, אני כבר בודק. רוצה את הסרטון, כבר חוזר. טוב, הלך כבר 5 דקות. אז כן, מצאתי שרת וגם שכחתי. הלכתי לאכול, עצרתי את הסרטון. טוב, אחרי ששמים את השרת, אם אתם רואים פה פינג, אז השרת עובד. פה פליירס, כמה אנשים יכולים, מתוך 32. פעמות זה לא כל כך עובד, ופה גם המפה. זה מפה יש וזה. אני לא מאמין שאם אתם רואים את זה עכשיו, כאילו, אני יכול לעבוד השרת. טוב, אני אביא לכם גם אתר לשרתים. טוב, יאללה, ניפגש, ביי.